זעזעת אותו, אני ממשיך מהנקודה שהפסקנו, זעזעת אותו בצורה כזאת, שגרמת לו בעצם לחלישות, לא הרווחת פה כלום. ויתרה מזה, מרחקים אותה מתשובה, תורה ומצוות, כנראה במוחש, ובפרט בדורנו זה שהדרך היחידה לקרב ליבם של בני ישראל, אביהם שבשמיים, היא ההוכחה אך ורק בדרכי נועם ודרכי שלום, מתוך אהבת ישראל דווקא יוכיחן משה שהוא אהבה. והרבא אומר, ובהדגשה יתרה לדור שלנו, שאלה שלעת עתה אינם מקיימים תורה ומצוות, הם בעצם נקראים תינוקות שנשבו. והדין שלהם מפורש בפסק דין של הרמב"ם, בני הטועים האלה ובני בניהם שהדיחו אותם אבותם, ונולדו בין הקראים וגידלו אותם על דעתם, זה פסק דין של הרמב"ם. אותם אלה שנולדו למשפחות שהלכו לאיבוד קצת בדרך, ביידישקייט, בחיבור שלהם ליהדות. אז אומר עליהם הרמב"ם, הרי הוא כתינוק שנשבע ביניהם וגידלו, ואינו זריז לאחוז בדרכי המצוות, שהרי הוא כאנוס. ואף על פי ששמע אחר כך שהוא יהודי, וראה איך יהודים מתנהגים, את היהודי ודתם, למרות הכל הוא אנוס, שהרי גידלו אותו על פי הטעות שלהם. לפיכך ראוי להחזירם בתשובה, ולמשוך אותם בדברי שלום, עד שיחזרו לאיתן התורה. אחד הדברים המעודדים פה, שאנחנו מבינים, שכולנו אנוסים. כולנו תינוקות שנשבו. כולנו גדלנו בצורה מעוותת. לא גידלו אותנו למהותנו. לא גידלו אותנו לעצמותנו. ולכן אנחנו נחשבים תינוקות שנשבו. אנחנו אנוסים. ואם אנחנו אנוסים, אז אנחנו לא נוכל להיות זריזים בכל מה שקשור לתורה ומצוות. אנחנו מאוד רוצים, כי נפתח לנו העיניים, קלטנו שיש אמת. אנחנו מאוד רוצים להיות שם, אבל קשה לנו. למה קשה לנו? כי אנחנו אנוסים, אנחנו כפויים כל הזמן, כופים אותנו. אבל אם אנחנו נמשיך, ונמשיך בדרכי שלום עם עצמנו קודם כל, נפסיק להלקות את עצמנו, ונפסיק לרדת על עצמנו שאנחנו כאלה וכאלה וכאלה. בסופו של דבר נחזור לאיתן התורה, נחזור למהותנו באמת. כי התורה, קיבלנו אותה בירושה, היא שלנו כבר, אז ממה אנחנו נבהלים? כל יהודי בבטן של אמא שלו יושב מלאך ומלמד אותו את כל התורה. רגע לפני שהוא יוצא, המלאך מכה עליו בשפתיים, והוא משכיח לו את כל התורה, אבל התורה היא ישנה אצלו, הוא פשוט שכח אותה. כשהוא בא לעולם, הוא לומד תורה, הוא זוכר את כל מה שהוא למד בבטן של אמא שלו. אז זה תינוק שנולד בצורה מסודרת, שגידלו אותו לא בטעות. אבל רובנו, לפחות נגיד על עצמי, לא גידלו אותי לזה. להפך. אז היום שאני מקיים תורה ומצוות, אני נחשב אנוס. בדיוק, לומד ומזכיר לעצמו מי הוא, בדיוק. אז אם אני אנוס, אז כאילו אני הולך עם משקולת על עצמי, כל הזמן. אז אם אני ארד על עצמי ויפחיד את עצמי, ואני אשמע כל מיני שיעורים שמפחידים אותי, ואומרים לי שאני כזה וכזה, וככה וככה, ואבוי לי וכזה, זה רק מחליש אותי, אני לא מתקרב, להפך, אני מתרחק. אבל אם אני מבין שאני תינוק שנשבע ואני אנוס, ורצוני באמת להתקרב, הכל יהיה טוב. ממשיך הרב. אז מה כל העבודה הזאת? מה באה כל העבודה הזאת של כל הדורות? מה? להגיע לכולם למה? למה? לגילוי האמיתי של כל אחד מאיתנו? שאני יהודי? קודם כל מהמקום הזה שאני יהודי.
קודם כל למגלות את מהותי, בדיוק שאני קודם כל יהודי, וליהדות, לכל דבר ביהדות יש תכלית. כל דבר ביהדות יש לו תכלית. זה אחד הדברים שאותי חיברו כשהתחלתי את התשובה. אני זוכר, עמדתי מול דודה שלי, אמא שלי אז לא הייתה בחיים, למרות שאחרי שאת לומד את השיחה הזאת, אז כולם חיים. לכן אתם יודעים מה כתוב על כל החבר'ה שהיום גבורים בבית החיים. קודם כל הם גבורים בבית החיים. הרבי קורא להם בית החיים. הרבי לא קורא לזה בית גברות. כן, בית כל חי. בטבריה כתוב בית כל חי. בדיוק. לבית העלמין שם כתוב בית כל חי. יפה. מה עוד? כתוב יפה. מה עוד אומרים על זה? בגאולה. הקיצו ורעננו לא מתים. שוכנע. שוכני עפר. מי זה שוכנים? שוכן, הוא שוכן שם, הוא גר, הוא כרגע, הוא הלך לישון. אבל הוא לא מת. משהו זמני. בדיוק, זמני. אני חייבת לציין, אני חייבת להתפרץ פה, סליחה. תתפרצי, הכל טוב, אנחנו נתחיל עוד שנייה את הסעיף הבא, כן. אוקיי, היה לי חלום לפני כשנתיים, שאני עומדת עם עוד כמה אנשים למרגלות הר כזה, חצי הר כזה, והרבי עומד למעלה, יחסית באמצע הר כזה, במין עלייה כזאת. והוא מסביר, הרבי מסביר למי שהיו איתי, אני מסביר לי, מה זה שוכני עפר. ואז ההסבר הוא חווייתי, כאילו אתה רואה את זה בתלת ממד וחווה את זה. ואני רואה כאילו את הצדיקים שוכבים, כביכול הם לבושים, והם ערים, הם אמנם בגוף רפוי לחלוטין, אבל הם מללים והם שומעים והם מרגישים. והם מחוברים גם מבחוץ וגם מבפנים. והרבי מסביר ומדגים, ואז אני מנסה להכניס את עצמי לאדמה, להתנסות. אבל היא לא נפתחה לי. אז אמר לי חבר, טוב, לא הגיע הזמן, אבל... לא הגיע הזמן. זהו, שוכני עפר. אני אגיד לך, אנחנו גם עכשיו עפר, הגוף שלנו בנוי מעפר, אבל שוכני עפר, המשכן שלהם זה... והבנתי מהרבי שלשם צריך להגיע. זה דרגת גאולה בין היתר, לא שנהיה שם ממש, אבל שנהיה בהרפאיה מוחלטת בתוך כל הסביבה ונהיה חיים. את זוכרת את החלום הזה? וואו. זהו. יפה, זה ברוך השם. זה בדיוק המציאות האמיתית שרוצים שנגיע אליה בסופו של דבר. שבאמת להתחבר למהותנו האמיתית. מה אנחנו באמת. ויהודי במהותו הוא למעלה מהטבע. הוא נראה טבעי. אבל באמת במהותו הוא למעלה מהטבע, והראיה שכל אומות העולם שהיו כל הדורות קמו ונכחדו. עם ישראל, אמרת מקודם רות, עם ישראל, נצח, כן? נצח ישראל, לא ישקר. לא ישקר, זה נצחיות. מה ההפך של לשקר? אמת. יפה. אני חושבת שגם אם יהודי, לא מגיע למקום הזה להרגיש ולהבין את הישארות הנפש, שיש לו תכלית באמת, אז הדרך היא לא קלה. וזה החיפוש כל הזמן. כי אם אדם, בין לדעת לבין להרגיש, יש מרחק ויש עבודה. ואני חושבת שכל יהודי שמבין וגם חש, זוכה לחוש, את הישארות הנפש, הישארות הנפש שזה חיבור לנקודת האמת באמת האלוקית, אז הוא מבין מהו יהודי, הוא מבין את התפקיד שלו, הוא מבין את הייעוד שלו, הוא מבין שהוא מחובר למשהו, ואז באמת, כמו שאתה אומר, שום דבר לא יכול להפחיד אותו, שום כף קלע ושום זה, כי הכל אהבה, בסך הכל, הכל אהבה, הכל זה אחד אהבה. אז עכשיו, כשהרבא יפה מאוד, אז כשהרבא אומר על הנקודה הזאת, די להבחין, אז הרבא אומר עוד דבר, ועניין עיקרי בשלילת הדיבור בסגנון של הפחדות ואיומים, ובפרט בדברים מבהילים ביותר, שאין לחזור עליהם בדיבור, משום הציווי המפורש בתורה שלנו, אל תפתח פה לה, כן, חולי, נוסף על האמור לאל בנוגע להפך התועלת בקירוב ליבם של ישראל לאביהם שבשמיים, שזהו הפך האמת, על פי תורת אמת, הפך כבודו של הקדוש ברוך הוא והפך כבודן של ישראל. ועכשיו הרב לוקח את ההפך האמת,
ולוקח את עניין של הפך כבודן של ישראל, ונותן על זה באור. שימו לב. הפך האמת, למה זה הפך האמת לדבר בשלילה על עם ישראל? אז הרבי מביא פסק דין מפורש ברמב"ם, שאומר כך, ששיקול זה, חשבון העוונות והזכויות, זה חידוש עצום, תקשיבו, זה משהו מבהיל, כי אנחנו כל הזמן, הרגשות אשמה, זה מטורף. וזה אוטומטים אצלנו, כי ככה גדלנו. אבל כשחיים על פי תורת אמת, אז התורה קודם כל מאפסת אותך, היא נותנת לך להסתכל על המציאות בעיניים אובייקטיביות, אמיתיות, ואז אתה יכול באמת לעבוד את השם בלי הפרעות. פסק דין מפורש ברמב"ם, שהשיקול הזה של חשבון העוונות והזכויות, אינו לפי מניין העוונות והזכויות, אלא לפי גודלן. יש זכות שהוא כנגד כמה עוונות וכו'. ואין שוקלין אלא בדעתו של כל דעות. היחידי ששוקל כמות מול איכות מול, זה רק הקדוש ברוך הוא. והוא היודע איך עורכין את הזכויות כנגד העוונות. אתה לא תבוא ותגיד לי, אם המצווה הקטנה הזאת שעשיתי, יש לה משמעות, יש לה תוקף או אין לה תוקף. היחידי שיכול להעריך את המעשים שלי, זה רק הקדוש ברוך הוא. לא אתה הרב הזה, ולא אתה הרב הזה, ולא אתה הרב הזה. רק הקדוש ברוך הוא יודע להעריך בין זכויות לעוונות. אבל תראו חידוש עצום עכשיו. ובנוגע לענייננו. כיוון שאלה שאינם מקיימים תורה ומצוות בדורנו, הם בעצם תינוק שנשבע, שהוא אנוס. הוא פשוט אנוס, לא לימדו אותו, הוא לא יודע. מה כתוב על אנוס? אונס, רחמנה, פטרה. מה זה אונס, רחמנה, פטרה? אונס, הקדוש ברוך הוא רחמנה, הקדוש ברוך הוא פותר. מי שאנוס, הקדוש ברוך הוא פותר אותו. ולהידך, כאשר אותם תינוקות שנשבו, מקיימים אפילו מצווה אחת בלבד, ועל אחת כמה מצוות, והעידו חז"ל שאין לך אדם מישראל שלא קיים כמה וכמה מצוות, הרי זה חשוב ויקר ביותר וביותר אצל הקדוש ברוך הוא. ועוד וגם זה עיקר. דווקא בדורנו זה, שימו לב איך צריך להתנהג עם כל אחד ואחד, קודם כל עם עצמנו, איך אנחנו צריכים להתייחס לעצמנו. כל ההלקאות העצמיות האלה, כל הירידה על עצמנו וכל מיני סיטואציות, זה חייב להיפסק. צריך אהבה, צריך חום, צריך קרבה. ועוד וגם זה עיקר. דווקא בדורנו זה, גדולה ביותר ההתעוררות של אותם תינוקות שנשבו. הראיה שאנחנו נפגשים. לשוב לדרך התורה והמצוות, עד כדי כך שעשרות אלפי יהודים התקרבו ונעשו שומרי תורה ומצוות בפועל ממש, ומוסיף והולך ביתר שאת וביתר עוז. שימו לב על המילים עכשיו. ומי הוא זה, ואיזה הוא, אשר ימלא ליבו לשקול בדעתו, הוא שוקל בדעתו, דעת בשר ודם, חשבון העוונות. כאילו הוא בא להגיד על אלה, שלא שומרים תורה ומצוות, שהם בכלל לא שייכים לישראל, מי הוא בכלל? ולא עוד, אלא לעלות על דל שפתיו, שבגלל שבדורנו זה ישנם כמה וכמה מישראל, שלעת עתה אינם מקיימים תורה ומצוות, לכן יבואו עונשים הכי מבהילים. אם מישהי או מישהו העלה בדעתו שהקורונה הגיעה בגלל שעם ישראל לא מקיים תורה ומצוות, אז הנה התשובה שלכם. רחמנא ליצלן היה לא תהיה. זה הפך דעתו של כל דעות. ככה לא הקדוש ברוך הוא חושב. הקדוש ברוך הוא לא חושב כמונו. שבתורה מפורש, שיהודים אלה, אנחנו, הדור שלנו, הדין שלנו הוא דין של תינוק שנשבע, שהוא כאנוס, ואנוס, אונס, רחמנה, פטרה. לכן זה הפך האמת לבוא ולהבעיל את ישראל בכל מיני הבעלות כאלה ואחרות,
ולספר להם סיפורי אימה, זה הפך האמת. זה קודם כל. זה אומר שמי הוא זה ואיזה הוא מזכיר לי את אחשוורוש, לא? זה שייך לעמלק או לאמן, משהו כזה. ממש, והוא מתלבש, כן, הוא מתלבש גם בכל מיני טיפוסים כאלה ואחרים. כמו בלהביא לאנשים ולהגיד שיש מגפת קורונה. בדיוק. והיו לא תהיה, אני לוקח את זה עוד יותר עמוק, כמו שאמרתי מקודם, להגיד שיש מגפת קורונה בגלל שלא שומרים, עם ישראל לא שומר תורה ומצוות, זה הפך האמת. כי היחידי שמחשב עוונות מול זכויות זה רק הקדוש ברוך הוא. עכשיו תשימו לב טוב למילים שאני הולך להגיד עכשיו מהשיחה של הרבי. זה חידוש עצום. עצום. לפני זה אמרנו הפך האמת. עכשיו נדבר על הפך כבודו של הקדוש ברוך הוא. מי שמבהיל יהודים, זה הפך כבודו של הקדוש ברוך הוא. תיאורו של הקדוש ברוך הוא. כי מי שיושב ומחשבן, הוא מחשב חשבון העוונות וממתין, רחמנא ליצלן ורחמנא ליצלן, הרבי מדגיש פעמיים רחמנא ליצלן, עד שתתמלא הסאה של הקדוש ברוך הוא, ואינו זז משם עד שגובה עבור כל העוונות, ואחרי שהוא גבה וחוזר ומתחיל חשבון חדש של עוונות, הוא ממתין רחמנא ליצלן ורחמנא ליצלן, עד שתתמלא הסאה כולי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יושב, מחכה שתתמלא הסאה, תתמלא הסאה, הוא גובה את החובות שלו, ואחרי זה הוא מחכה עוד פעם שתתמלא הסאה. תיאורו של הקדוש ברוך הוא כמי שיושב ככה, הוא הפך הכבוד כלפי מעלה. כיוון שזהו כמשל מלך אכזרי שמחכה ורוצה להיפרע. בא בשעה שהמציאות היא להפך ממש, והרבי מדגיש את המילים להפך ממש, זה לא בורא עולם, רבותיי, זה לא אבא שלנו. שהקדוש ברוך הוא אב הרחמים, על זה נאמר עליו, אב הרחמים, כמפורש בריבוי פסוקים ומאמרי חז"ל, החל מי"ג מידות הרחמים, השם השם, מידת רחמים בית פעמים דווקא, לפני החטא ואחרי החטא. אחרי זה מגיעה המילה כל, השם השם כל, כל גם זאת מידת רחמים. רחום וחנון, ער כפיים ורב חסד, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה, רק רחמים, רחמים, רחמים. עיקר התעסקותו של הקדוש ברוך הוא היא לא בחשבון העוונות. אז במה מתעסק הקדוש ברוך הוא? אלא הקדוש ברוך הוא התעסק בלהוסיף ולהרבות שמחות בישראל. כמאמר הז"ל, מהו הקדוש ברוך הוא עושה בבראשית רבה, כן? כתוב, מה עושה הקדוש ברוך הוא מאותה שעה לאחרי 6 ימי בראשית, אחרי שהוא ברא את העולם? מה הוא עושה מאז ועד עכשיו? רצה לגלות את רחמנותו בעולם. מה הוא עושה? יושב ומזווג זיווגים, שיתווסף שמחות חתן וכלה, כולל התכלית דפרו ורבו, השמחה דלידת בנים ובנות, הקשורה עם שמחת הגאולה, שאז יהיו הנישואים דהקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל, כמו שכתוב בברכת הנישואים, מהרה כולי ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. אבל אתם לא תשמעו את זה בחדשות, כמה תינוקות נולדו היום. אתם לא תשמעו כמה תינוקות נולדו השבוע. אתם לא תשמעו על שמחות של חתן וכלה, את זה אתם לא תשמעו, לא יספרו לכם, לא. לא יספרו לכם על בריתות, כמויות של בריתות, שנערכות בארץ, היום זה כבר סוג של מחתרת. על זה לא תשמעו, אבל הקדוש ברוך הוא עסוק כל היום, מהרגע שסיים לברוא את הבריאה, כל היום עסוק אך ורק להוסיף ולהרבות בשמחות בעם ישראל. לכן כשהתחלנו את השיחה, למי שנכנס עכשיו, כשהתחלנו את השיחה, ואמרנו על הנקודה הזאת, שיש מצרים, אבל בתוך מצרים יש את זרעו בחיים. יש את המהות שלנו, של מי שאנחנו באמת. לכן אף אחד לא יכול ללכת נגד המהות של עם ישראל. כמה פעמים ניסו לכלותנו ולא הצליחו. ולכן
מידת יעקב שהיא מידת האמת היא נצחית, גם אנחנו נצחים. לכן יהודי במהותו הוא למעלה מהטבע בכלל. זה שהוא בתוך הטבע כי יש לו פה שליחות בעולם, לעשות לו יתברך דירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא רוצה פה בית, והיחידי שיכול לעשות לקדוש ברוך הוא פה בית זה רק ישראל, על ידי לימוד התורה וקיום המצוות. בכל פינה ופינה, לתקן עולם במלכות שדי. לתקן את העולם, העולם הוא מעוות, רואים את התפיסות. אז לוקחים את התורה, והתורה נותנת לך כלים איך להסתכל נכון על המציאות. כמו שהרבי מלמד אותנו כאן, איך להסתכל נכון על כל אחד ואחת. אם עד היום הבהלנו את עצמנו, הבהלנו את הסובבים אותנו, הבהילו אותנו, אומרים לנו, הלו, תירגע, אתה תינוק שנשבע, אתה אנוס. בדור שלך במיוחד. ולכן כאנוס, רחמן הפטרה, הקדוש ברוך הוא פותר אותך. לא חלילה משלא תקיים תורה ומצוות. תקיים תורה ומצוות, אבל תבין שהכל צריך להיות בדרכי נועם ובדרכי שלום. והקדוש ברוך הוא לא יושב עכשיו עם שוט על כל איזה פיפס שאתה עושה רק לתת לך בראש. לא. הקדוש ברוך הוא עסוק בלעשות שמחות כל היום. זה שאתה לא רואה את זה, כי לא רוצים שתראה. שתחשוב שיש עולם וטבע, וזאת המציאות. אבל זאת לא המציאות של ישראל. גם בשעה שהקדוש ברוך הוא מעניש על חטאים, כי בטח יעלה לנו שאלות של, רגע, אבל יש פה אנשים בכל זאת, שכר ועונש בעולם. גם בשעה שהקדוש ברוך הוא מעניש על חטאים, לאחרי שמעריך אף וגבה דילה, זאת אומרת, כמה זמן הוא רק מעריך אף, מעריך אף, אין העונש בתור נקמה חס ושלום. אלא בדיוק, אלא לטובת האדם, כדי לנקותו ולתארו מלכלוך החטא, כמו ילד שהולך עכשיו מתלכלך בבוץ, ואבא שלו לוקח אותו, כולו, הבוץ כבר התייבש עליו, ואבא לוקח אותו לאמבטיה עם מים חמים וסקוטש ברייט של פעם, אתם זוכרות את הליפה הזאת, ומקרצף לו את כל הגוף, והילד בוכה, כולו אדום. מה, אבא לא אוהב את הילד? אבא אוהב את הילד, הוא רק מנקה אותו, הוא מזכך אותו, כדי לנקותו ולתארו מלכלוך החטא. ובלשון רבנו הזקן, שזה יום ההילולה שלו, כ"ד טבת, כמו אב רחמן, חכם וצדיק המכה בנו. כמשל מלך גדול ונורא, הרוחץ בכבודו ובעצמו, צועת בנו יחידו מרוב אהבתו. מלך לוקח ורוחץ את הצועה של הבן שלו, מרוב שהוא אוהב את הבן שלו. אז אם אנחנו, כן, נכון, כותבים פה, הבעיה שאנחנו מפחדים מהכאב, נכון? כי לימדו אותנו לפחד מהכאב, זה לא הקדוש ברוך הוא לימד אותנו לפחד מהכאב, זה העולם, זה הסרטים שראינו, זה העיוותים שחווינו בתוך המציאות שלנו, שלא נתנו לנו את מהותנו, נתנו לנו לחיות ליד, נתנו לנו לחיות בכאילו, בדיוק, דמיונות. ולכן אנחנו גם את הקדוש ברוך הוא מדמיינים כמו איזה משהו שהוא לא נכון. לכן הוא אסור בראייתים. בדיוק, בראייתי המוח, יפה מאוד. ויתרה מזה, אף על פי שהעונש הוא לטובת האדם, מרוב אהבתו של המלך לבנו יחידו. הרי כיוון שהעונש, הרחיצה מלכלוך החטא, גורם צער לבנו יחידו, נכון? זה כואב? זה כואב, מחשים את הכאב. מצטער הקדוש ברוך הוא על זה וצועק, אוי לי. בספר ירמיה. בזמן שאדם מצטער, שכינה אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. אמו אנוכי בצרה, בכל צרתם לא צר. בכל זמן שהיו בצרה, היה לקדוש ברוך הוא צר. אז אם אתה סובל, אם את סובלת יסורים כאלה ואחרים, תדעי שהקדוש ברוך הוא נמצא איתך בתוך הצרה. אוי לי, אבל תדעי שכשהוא עושה את זה, הוא עושה את זה לטובתך, בשביל לזכך אותך ולתאר אותך ולנקות אותך מהדברים שלא שייכים אלייך. זה כשאומרים, זה מה שאמרנו מקודם,
כשאמרו על הקדוש ברוך הוא שהוא כזה כזה, זה הפך כבודו של הקדוש ברוך הוא. אז דיברנו על הפך האמת, דיברנו על הפך כבודו של הקדוש ברוך הוא, ועכשיו נדבר על הנקודה של הפך כבודן של ישראל, שבאים ומבהילים וכל העניינים. כיוון שבני ישראל הם בניו של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, בנים אתם לשם אלוקיכם, כולנו בנים ובנות של הקדוש ברוך הוא, לעומת אומות העולם שהם לא. כי יש בבריאה בעצם שני סגנונות של בריאה, אני מדבר בשפה מאוד פשוטה כרגע, אבל צריך ללמוד את זה, שכשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אז כתוב שיש דבר שנקרא חיצוניות הרצון ופנימיות הרצון. כל העולם שאנחנו רואים, הטבע, עצים, פרחים, ציפורים, נהרות, כולל אומות העולם, כולל מלאכים, כולם נבראו בחיצוניות הרצון של הקדוש ברוך הוא. ואילו עם ישראל, כתוב עלו במחשבה, ולכן הם נבראו מפנימיות רצונו של הקדוש ברוך הוא. כי התכלית של כל העולם הזה זה עם ישראל. כי התכלית של עם ישראל זה לעשות לו יתברך דירה בתחתונים. כי כשהקדוש ברוך הוא לפני שברא את העולם, כתוב נמלך בנשמותיהם של צדיקים. מי זה נמלך בנשמותיהם של צדיקים? עם ישראל. אז עלה במחשבתו מלכתחילה כל המהלך עם עם ישראל פה בתוך המציאות. ועם ישראל והקדוש ברוך הוא והתורה זה עניין אחד. לכן בנים אתם לשם אלוקיכם, עלו במחשבה. כי כשהאבא, כתוב איך ילד נולד, מטיפת הזרע של האבא. מאיפה מגיעה הטיפה? מהמוח. זה בכלל הכל מגיע משם, מהמוח. היא בכלל עניין רוחני שיורד ומתגשם, בסופו של דבר לטיפה, שממנה, ברוך השם, האמא, 9 חודשים, יוצא ילד. אבל הכל איפה נמצא? במחשבתו. לכן כתוב בתניא שגם ציפורני, כן, הציפורניים של הילד קשורים למוח האב. הציפורניים של הילד, הדברים הכי תחתוניים, קשורים למוחין של האב, כי משם הגיע הילד. אז אני מבינה משהו. אז אם אנחנו, עם ישראל, היינו במחשבתו של הקדוש ברוך הוא, הכל טהור שם, הכל אמת, נקי וטהור. אתה יהודי, אז גם אדם שהוא בא בזיווג, אז הילד הטהור, ואז הכל צריך להיות בקדושה, בתואר המחשבה. והשאר זה חיצוני ודמיונות. בדיוק. לכן כיוון שבני ישראל הם בניו של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתיב בנים אתם לשם אלוקיכם, ויתרה מזה, בני בכורי ישראל, והקדוש ברוך הוא אוהבם, כמו שכתוב, ואהבתי אתכם אמר השם, כי נער ישראל ואוהבו. כמו שאומר לנו הבעל שם טוב בתורה שלו, שאהבת הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד מישראל היא גדולה יותר, מאהבת הורים זקנים לבנם יחידם שנולד להם לעת זקנתם. תבינו את האהבה שיש לקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחת מאיתנו. אינו סובל דיבורים, הקדוש ברוך הוא לא סובל דיבורים שהם הפך שבח בניו. ולא עוד, אלא שהדיבור הפך שבח בניו פוגע בו, בהקדוש ברוך הוא כביכול, כמו שכתוב ברור ומפורש, הנוגע בכם, נוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. ועד כדי כך, שאפילו בנוגע לנביאי ישראל, שרוח השם דיבר בם, ומילתו על לשונם, הם היו נביאים, הם היו אומרים את דבר השם, אין הקדוש ברוך הוא רוצה במי שאומר דילטוריה על ישראל, מי שמדבר רעות על ישראל בנבואה שלו. ועד שנביאים ועד שנענשו על שאמרו דילטוריה על ישראל. כמו ישעיה הנביא, גדול שבנביאים, כבן כרך שראה את המלך, שכאשר אמר, ובתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ישעיה, בנפשך אתה רשאי לומר, כי תמי שפתיים אנוכי, ניחה, שמה, ובתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב, התמאה, תמייה, איך אתה יכול לדבר ככה? תחמי, מה כתיב? תמן ויעף אליי אחד מן השרפים ובידו רצפה. רוץ פה, רצוץ פה למי שאמר דלתוריה על בני ישראל. וכיוון, וכיוצא בזה בשאר נביאי ישראל, בקיצור הוא נענש על זה שהוא דיבר על עם ישראל, כי איש תמי שפתיים, איך הוא אומר? כי בתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב. איך אתה מדבר רע על עם ישראל? גם אם אתה רואה בחיצוניות שהם מתנהגים כמו שהם מתנהגים. הקדוש ברוך הוא לא מקבל את זה.
ואם כך נענשו עמודי עולם, כמו הנביאים, ישעיה הנביא, כשנסו בעדת ישראל מעט דברים, אמרו כולם משפט קטן. ומה הוא אמר? משפט של מציאות שהוא רואה. אם כך נענשו עמודי עולם, כשנסו בעדת ישראל מעט דברים, כל שכן מקלה עולם. יתיר לשונו על קהילות ישראל, לקרוא אותם פושעים ורשעים. אני לא יודע, אני לא יודע אם אתם יודעות על מי הרבי פונה פה בשיחה הזאת. יכול להיות שאתם מנחשות, אבל הרבי פה פונה לרב, מאוד, אז היה מאוד מאוד נחשב, עד היום. יש קהילות שלמות שהן דבוקות ברב הזה, הוא לא בחיים כבר. אבל הוא אמר אז בזמנו, כל הדיבור פה זה מענה של הרבי לאותו אחד שאמר על עם ישראל שהם אוכלים ארנבות וככה וככה, ואיך אפשר להניח להם תפילין וגיהנום, והם יביאו חורבן על העולם, ותתתי ותתתה ותתתה ותתתה. אז הרבי אומר, על אחת כמה וכמה, על אלה שמדברים, כן, על קהילות ישראל ככה, להגיד לעם ישראל שהם פושעים ורשעים, כלשון הרמב"ם, כמו שכתוב לפני זה, האדם אין ראוי לו לדבר ולדרוש באוזני העם, עד שיחזור מה שרצונו לדבר, פעם ושתיים ושלוש וארבע, וישנה אותו היטב, ואחר כך ידבר. טוב, אתה רוצה להגיד משהו למישהו? תחזור על זה עם עצמך לפחות 4 פעמים. מה שהחוק אדם בידו ויכתבו על ספר, ראוי לו שיחזרו 1000 פעמים. אילו ייתכן זה, וזה האיש כתב, אלו העניינים הנכבדים בטופס, הרבי מדבר על אותו איש, על אותו אחד, כתב את כל מה שהוא אמר גם בפומבי, כתב את זה בטופס, ומסרו ביד איש שישוד בם בכל עיר ובכל מדינה, והפיל בם ליבות בני ישראל, הפיל מלשון אפל, אופל, ליבות בני אדם, שלח חושך ויחשיך. והוא רב רציני שיש לו השפעה, כך הוא דיבר על עם ישראל. אז איזה סיכוי אתה רוצה שיהיה לאותם יהודים, וזה רוב עם ישראל, איזה סיכוי יהיה להם לחזור לאבא שלהם בשמיים? והרבי ממשיך. ועוד בחומרת ושלילת הדיבור אודות עניינים של עונש חס ושלום, מצד האזהרה המפורשת בתורתנו הקדושה, תורת אמת, אל תפתח פה לשטן. מובא בגמרא, לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן. מה יקרא? מה הפסוק הזה רוצה לומר? שנאמר, כמעט כסדום היינו. כתוב בהמשך בארמית, מה היה הדר להוא נביא? שמעו דבר השם קציני סדום, שהדיבור גם בדרך הדמיון מעורר את מידת הדין עד שהשטן מקטרג. אם מישהי כתבה פה דמיונות, אפילו דמיון, כן? דיבור בדרך הדמיון, סתם תיאור בדרך הדמיון על מישהו, מעורר את הסמך מם, וזה שכתוב כמעט כסדום היינו וגומר שאמר כן בדרך הדמיון לעניין העונש, ומידת הדין העדר לדראוי לכך חולה. זאת אומרת, אתה מדבר דברים לא ראויים, אפילו בצורה ציורית, אתה מנסה להסביר את הדברים, שתדע שאתה פותח פה לשטן. נקודה, זהו. מה בעצם הרב אומר לך פה? תבין כמה עוצמה וכוח יש לך לברוא מציאות, ליצור מציאות בתוך החיים שלך. אם אתה על עצמך מדבר ככה, תדע שזה מה שאתה פותח. ומזה מובן לידך אומר הרבי מכל שכן וכמה חומר, שהרי מידה טובה מרובח הוא למידת פורענות. עד כמה צריכים להשתדל בלימוד זכות על בני ישראל, על אחת כמה וכמה עלינו, תינוקות שנשבו. אם בדברים בלתי רצויים, הדיבור גם בדרך הדמיון מעורר את מידת הדין עד שהשטן מקטרג חולה, אף שבוודאי אין הקדוש ברוך הוא שומע את דבריו של השטן. בדברים טובים, ואדרבה, כמו שכתוב, יגר השם בך השטן. בדברים טובים, לימוד זכות על בני ישראל, שרצונו וחפצו של הקדוש ברוך הוא שילמדו זכות על בניו, בוודאי ובוודאי שדיבור זה פועל פעולתו שהקדוש ברוך הוא יקבל על לימוד זכות. כפי שמצינו בגדעון שבימיו היו ישראל בצרה, והיה הקדוש ברוך הוא מבקש אדם שילמד עליהם זכות. כיוון שנמצא זכות בגדעון שלימד עליהם זכות, מיד נגלה אליו המלאך, שנאמר וירא אליו מלאך השם, ויאמר לו לך בכוחך זה, בכוח הזכות הזאת שלימדת על בני ישראל.
אמר הקדוש ברוך הוא, יש בך כוח ללמד סנגור על ישראל, בזכותך הם נגאלים. תראו מה זה לימוד זכות. הוא נתן לו לגאול אותם מהצרה שהייתה להם. ועוד שהתגלה אליו מלאך. ומצינו בדברי ימי ישראל בכל הדורות שגדולי ישראל השתדלו וירבו בלימוד זכות על בני ישראל. עד שהיה, גם כשהיו בשפל המצב כולי, עד שהיה צורך בדיבור בדרך דמיון כדי למצוא עליהם לימוד זכות. גם אם היה צרות צרורות שלא ידעו מאיפה להביא לימוד זכות. ועל אחת כמה וכמה אומר הרב בנידון דידן בעניין שלנו, שאין צורך לחפש לימוד זכות, ובוודאי שאין צורך בדיבור בדרך דמיון, כיוון שהמציאות בפועל היא שהחיסרון בקיום התורה והמצוות אינו אלא מפני האונס של תינוק שנשבע. ולאידך, במצב כזה גדולה ביותר המעלה וחשיבות בכל מצווה. תעריכו כל מצווה שאתן עושות. כל דבר אפילו הכי קטן. אפילו מעשה אחד, דיבור אחד או מחשבה אחת, ועל אחת כמה וכמה התעוררות גדולה של אלפים ואלפים מישראל שנתקרבו ליהדות, הוא מוסיף והולך. ולכל הראש, הלימוד זכות בנוגע לקירוב זירוז הגאולה, שכיוון שכבר קלו כל הקיצים, עוד בזמן הגמרא, ועל אחת כמה וכמה לאחרי האריכות וקושי הגלות במשך יותר מ-1900 שנה, ועדיין לא בא. ובנוגע לתשובה, אין הדבר תלוי אלא בתשובה, כבר עשו תשובה. כולם עשו תשובה, חבר'ה. שהרי אין לך אדם ישראל שלא יראה תשובה, ולא רק פעם אחת, אלא כמה פעמים במשך ימי חייו, שעל ידי זה נעשה באותו רגע, בשעת אחת או ברגע אחד, מרשע גמור לצדיק גמור. כפסק דין הגמרא, שמקדש את האישה על מנת שאני צדיק גמור, אפילו רשע גמור, מקודשת. למה? שמא כשהוא אמר את זה, יראה תשובה. הרי בוודאי ובוודאי שמשיח צדקנו צריך לבוא תכף ומיד ממש, אשר כדאי הוא לימוד זכות זה, רק הדבר הקטן הזה לגאול את ישראל. שכולם כבר עשו תשובה. ובפרט שנוסף על לימוד זכות, הרי זה גם פסק דין של כמה וכמה רבנים ומורי הוראה בישראל, וכיוון שהתורה לא בשמיים היא, הרי פסק דין זה בבית דין של מטה מחייב כביכול ומזכה גם את בית דין של מעלה, וכן יקום. נשאר לנו 2 דקות, ויש המשך לשיחה הזאת. אבל הרבי פה, זו שיחה די ארוכה. אנחנו נמשיך אותה בעזרת השם שבוע הבא. אבל אני חושב שמהנקודה הזאת שלנו, לכבוד אדמו"ר הזקן ליום ההילולה שלו, אדמו"ר הזקן נתן לנו את התניא. ובעצם במהות שלה נתן לנו הרבה דברים, אבל אחד הדברים שנתן לנו זה בתניא, זה קודם כל להבין את מקומנו. ואין כמו התניא ללמד אותנו על הנפש האלוקית שקיימת בכל אחד ואחד מאיתנו, שזה מי שאנחנו באמת. ואת הנפש האלוקית הזאת צריכים להאיר יום יום. אם אנחנו נהיה עסוקים בשלילת עצמנו, או שלילת הזולת, אנחנו לא נצליח לתת למי שאנחנו באמת להתבטא. איך נזכור להיות דלוקים, נקרא לזה ככה, להיות דלוקים כל הזמן, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. עצם זה שאנחנו בניו של יעקב, גם 4,000 שנה אחרי, ויעקב הוא מידת האמת והיא נצחית, ויעקב היה לו את יוסף, שעצמות יוסף בתוך הארון, כל יהודי קשור בעצם לתורה, שהתורה היא נצחית. אז נכון, בחיצוניות זה נראה שהוא לא שייך, אבל באמת במהותו הוא שייך לתורה ושייך לאמת, ואצל הקדוש ברוך הוא בן יחיד, והקדוש ברוך הוא אוהב אותו, והקדוש ברוך הוא רוצה רק דיבור טוב על כל אחד ואחד. והקדוש ברוך הוא לא דן עוונות כאלה ואחרות ומביא מכות, בגלל כי אנחנו נמצאים בדור שכבר יצא כולו זכאי, ערערו תשובה, עשו תשובה, הכל כבר מוכן לקבלת משיח צדקנו תכף ומיד ממש. אם יתנתק, אז אם אתם רוצות לחזור, תגידו לי, אז נשאיר זמן לשאלות. אם לא, אתם יכולות לשלוח לי הודעות בוואטסאפ, פשוט לא נעים לי שזה יתנתק לנו. כי שאלו קודם, אתה חווה כאב בגלל... אז תחזרו.